הריפוי או כיפות הריפוי, לשים טרנספרים, לפרק אותם, לשים בחזרה את הכיפות, לפרק אותם שוב בפעם שאחרי כמו היום, להרכיב כל זה צריך להוריד בעריכה עכשיו. כפי שאנחנו רואים כאן, זו דרך פשוטה מאוד לפרק את כיפות הריפוי, כאשר למעשה הדבר שהוביל אותי לחשוב להשתמש בזה, הוא שכבר התחלתי לחוש בשלב כלשהו כאבים באצבעות מאותם הברגות שחרורים חוזרים. והמכשיר הזה אכן חוסך את כל ההתעסקות המיותרת הזאת. הדבר היפה כאן הוא שיש טורק שונה כדי להוציא ברגים וכדי לסגור ברגים, ולשם כך בטרם אמשיך עם העבודה התחתונה אעבור דווקא להברגת מבנה כדי להדגים כיצד אני באמת עושה את זה טכנית. אז כאן אני אכן שם את המבנה, כמובן עם הפס כלפי בוקל, סוגר את המבנה, ואני יודע שאין שום בעיה, כי למעשה יש כאן מעין קלאץ' שמונע הברגת יתר. ברור שאני אחר כך אצטרך לתת את הטורק המתאים למבנה, אבל זה רק ממש בשלב הסופי. כי לצורך המדידה זה יהיה מספיק סגור. מה שנותר לנו כרגע בעצם זה רק להושיב את שלד המתכת על גבי 11 למבנה. בלסת התחתונה יש לנו 9 שתלים. שוב, פותחים את כיפות הריפוי. כפי שניתן לשים לב, קיימת רטנציה בין המפתח לבין הכיפה, ככה שאנחנו בטוחים שכאשר אנחנו שולפים כיפה אחת, בוודאות היא לא נופלת מהמפתח. דבר שבהחלט מהווה יתרון גדול. הנה, ניתן לראות את זה ממש מאוד.